صباح الخير للجميع. بالبداية بدي أشكر السيد إيتان إنه أتاح لنا هاي الفرصة إنه نكون موجودين بيناتكم في هذا اليوم. בוקר טוב לכולם, אני רוצה להודות למרק. יש פה את גזי נוג'ידאת, נציג מינהל הספורט הישראלי, אדם שמאחורי הקלעים מסייע, דוחף, והוא גם מדבר גרמנית וגם ערבית, אז כך שהוא יכל להיות מתורגמן טוב היום. Ich spreche nicht gut Deutsch. והוא מודה על ההזדמנות שניתנה לו להגיע לכאן ולהיות נוכח כאן. احنا هاي أول مرة بنيجي على منطقة طبرية، وأول مرة بنشاهد ماراثون سباق في البحر، وإحنا كثير مبسوطين بوجودنا معكم. בשבילי באופן אישי פעם ראשונה שאני רואה חוויה כזאת, כי אנחנו גרים באזור ארפד בעצם, ושם אין, כמו שאתם יודעים, ים. זו הייתה חוויה מיוחדת בשבילנו, והם יצאו בשייט עם איתן, ומבחינתם זו חוויה שיקחו איתם. طبعا احنا ساكنين في منطقة إربد، احنا بنشوف طبرية من منطقة ام قيس بس بنشوفها من بعيد، لكن كويس ان شفناها على الطبيعة وعلى ارض الواقع، واحنا كثير مبسوطين. אנחנו גרים בארבד באזור אום קייס, בעצם זה תצפית מאזור ירדן לכיוון, ורואים את טבריה כמו צלחת, אבל בשבילנו זה חוויה להיות כאן ולא לראות אותה מרחוק רק. نتمنى في العام القادم يكون في لنا مشاركة فعالة في هذا الماراثون، ومرة ثانية بشكر كل العاملين على هذا الماراثون وبالأخص السيد إيتان. شكرا كثير لكم. מקווה ששנה הבאה לא רק נהיה צופים, גם נשתתף באופן מעשי בפעילות כאן, ואני רוצה להודות לכל מי שעבד, ובמיוחד למר איתן. תודה רבה על התרגום הסימולטני, גזי, כל הכבוד. חברים, אני רוצה לקרוא ליושב ראש האיגוד שלנו, האיש תמיד נחבא פה על הכלים, אני תמיד צריך לחפש אותו. רם, בוא תגיד את...